לאחור והוצאנו את הזמן על מקצות וכבישים לא היו חתיכות בארצנו החיות יחדים נשים רחובות כך ממעל על סוסי אגודת השומר אך כיום הן רחבות איפה המילים האלה? המילים כתב דרך אגב תושב קצרין יוסי גמזו אז איפה עם הטוריה והשמריה למה כבר לא רואים אותם כולם על ימידה, ימידה, על ימידה, ימידה על ימידה, ימידה פני חזרה, פני חזרה הם תמנו בחזה פרבלו וכמה רימונים משעת אש אך כיום מחשופים יש נו, שבקושי נכנס אם יש אז איפה אני דבר, דבר, דבר